ערב טוב, יום טוב, ערב טוב. אתם צוחקים, נהנים וזה, אבל אני רוצה לפתוח דווקא בתופעה קצת מבאסת. רוסים שמשתמשים בסלנג. איזה מעצבן זה, אה? אין, כל פעם שאתה שואל רוסי שאלה, הוא זורק כל דבר בסלנג שעולה לו לראש, ותמיד יוצא לו משהו מוזר. אתה בא לאיזה רוסי, אומר לו, אחי, מה המצב? הוא אומר לך, מה המצב? אגוזים אחו שרמוטה. גבות לסוף הדרכים! סלקום יוצאת עכשיו במבצע מטורף, אבל לדוברי רוסית בלבד. אתם קולטים את הפרסים עכשיו, הולכים בשוק, הלו, חרשו, חרשו! דברי רוסית מטומטמת, תיקחו לנו את ההנחה. אלה הפרסים. האמת, מה שהכי הצחיק אותי אצל הפרסים השנה, זה שהם ניסו בניתוח מאוד מסובך להפריד שתי תאומות סיאמיות בנות 30 שהיו מחוברות אחת לשנייה בראש. עכשיו, הניתוח הסתיים במוות של שתי התאומות האלה, שזה כבר מצחיק. מה אתם צוחקים, חרות? למה אני אספר לכם את זה? כי קראתי את הכתבת תחקיר שעשו עליהם אחר כך בידיעות אחרונות. מה מסתבר? מסתבר שאחת מהן, אחת מהאחיות האלה, אחת מהתאומות הסיאמיות האלה, למדה וסיימה בהצלחה תואר במשפטים. אחת מהן? רבק, מה השנייה עשתה 4 שנים? קולטים אותה יושבת 4 שנים, משועממת בכיתה, מחוברת בראש לאחותה. איזה שיעמום פה. אחותי, בוא נצא להפסקה, הבאתי שיש בש לשחק קצת ראש בראש. האמת, גם אף פעם לא הבנתי איך תאומות סיאמיות יושבות בשירותים. מה, אחת מחרבנת, השנייה מקריאה לעיתון? מי אבל הכי דפוקים בשירותים? אלה שיושבים בשירותים ותוך כדי לוקחים חתיכה קטנה של נייר טואלט וסותמים את החור של המנעול בשביל שאף אחד לא יציץ להם. מישהו פעם באמת חשב שאמא שלו תלך בבית משועממת? פתאום תראה חור מנעול פנוי? משה, בוא תראה, ילד מחרבן! בוא תראה! השבוע הייתי בערב קריוקי פה בתל אביב, פתאום עלה איזה רוסי לשיר. עכשיו, אני לא יודע אם אתם מכירים את זה, אבל רוסי שעולה לשיר קריוקי, הוא שם זין על המילים, הוא מאלתר חופשי, הוא רק בא לשחרר את העצבים מהשבוע שעבר עליו, זה נראה משהו כזה. די-ג'יי, יש לך תספרי יום ועוד יום של שי גפסו? יש, אגוזים אחו שרמוטה. חלה, זה קטע רציני. תספרי יום ועוד יום, יום ועד ימיים, ותזכרי שזה מישה מנקה את הרחובות בנורות צבעוניים. תודה רבה לכם.